איזה משעמם. משרתים, תקראו לאיזבל, ללהקה ולכולם הולכים לחצר המלכות לרקוד ולעשות חפלה. וואו, מה זה הייתה התנועה הזאת? זה? שומו שמיים, זו תנועה מלאת חן. אפילו לעמי הגויים שסביבנו אין תנועות כאלה. אתה מבקש שישמעו לך את זה או משהו כזה. וואלה, אתה צודק. חזקיהו, תצייר לי את זה על קלף ותשימו על השולחן שלי. בסדר, אבל אתה תמיד מאבד את הקלפים שאני שם על השולחן. בסוף ימצא את זה ישמעאלי עוד 3,000 שנה ויגנוב לך את התנועה. מים. כמובן מלכי. וואי, איזה ריקודים, יאללה. יבוא. תשקו את השליח. כן, כן. מה יש לך להגיד לי? אתה לא מאמין מה גיליתי, מלכי. מה? דבר. הכל התחיל היום בבוקר. יאללה, איזה מרפקים היו לצועניה הזאת. עזוב אותך צועניות, תראה את הכרם של נבות, איזה יופי, יאללה. וואו, אתה צודק, פשוט כרם של מלכים. רגע. יש לי כרם ויש לי מלך. אני חייב לספר לו. וככה הגעתי לכאן. הלו! הלו! האם אתה נבות הישראלי? אכן, זה אני. אחאב! המלך. במה יכול לכבד אותך? קח, מטעמים מכרמי. תודה. נבות, יש לי הצעה בשבילך. מה דעתך שתביא לי את הכרם הזה בתמורה לכרם הרבה יותר טוב? נבות. אבא. יום אחד השמש תשקע לתקופה שלי ותזרח עליך. וכל זה יהיה שלך. אני לא יכול. כרם הזה עבר אליי בירושה. זה נחלת אבותיי. ומה אתה אומר אם אני אביא לך הרבה כסף? הרבה יותר ממה שהכרם הזה שווה. כל עוד זה תלוי בי אחאב, לא אתן את הכרם הזה בעד שום הון שבעולם. אחאב, מה קרה? רציתי את הכרם של נבות. הצאתי לו כסף. הצאתי לו כרם יותר טוב. אבל הוא לא רצה, הוא לא הסכים. אוי, לא. אל תדאג, הכל יהיה טוב מתוקי. אני אטפל בזה. איך הוא מעז? אני לא מאמינה. אני לא מאמינה בן בריאה הזה. אני לא מאמינה. להעיף את הבן שלי. מוכן. משרת, תקרא לשליח, יש מכתב להעביר.
וואי וואי, והקרסוליים של הצועניות האלו. נוכל עם הצועניות האלה. אתה כל הזמן מדבר עליהם. טוב, בסדר. יש משהו מעניין בדואר? יואו! מכתב מאחר. איפה? וואו. קבל. מה, נעשה את זה? חייב אחי, פקודה מהמלך. צריך להדיע גם את השופטים. שקט בבית המשפט, מכובדיי וידידיי, התכנסנו לדון במקרה של נבות. נבות קילל את שם אדוני. רגע, לא עכשיו, רגע. יש לנו כאן שני עדים. מה יש לכם להגיד? שלא תגידו שהוא השם. הוא כן את ימסל! כן, השם! ההחלטה התקבלה. נבות, אתה נמצא אשם, ועונשך יהיה מוות בסקילה. איך השם? רגע, זה לא נתון לוויכוח. אני היום נחמד, אני אתן לך בקשה אחרונה. אוקיי. בסדר, תן לי רק כמה ימים אחרונים בבקשה לעבוד את הכלב שלי, מפעל חיי. זיינו, אפשר אבל לסדר. טוב, לסגר בעניינים. נבות, החלטתך התקבלה. Run. אחר, זה הסתיים. נבות מת. הכלב שלך. באמת? סוף סוף. הכל שלי. היי! אחר! כן. איך העזת גם לרצוח את נבות וגם לראש את כרמו? הרצחת וגם ירשת? אני? אל תשחק איתי משחקים, אחר. אלוהים כועס, ואתה תיענש. והלכתך תיקרא ממך ושושלתך תיגמר. אליהו, יש פה אי הבנה. אשתי הייתה עמדה מאחורי כל זה. זה לא אני, זאת לא אשמתי, זאת היא. כן? השם אמר שגם היא תיענש. אתה מבין? העצבים ילקקו את דמך ואת דמה כמו שלקקו דם נבות. מה קורה, דם? ראית את המשחק של בית"ר, איך הם הפסידו לפועל? אל תזכיר לי את זה. מודה הייתי דוקר שם אחד. בספר התורה, כל אחד, קריאה. מודה, ספר תורה. מה זה השיר הזה? זה עכשיו בכל המועדונים מספר אחד. מודה בספר תורה. בספר התורה? בספר תורה. אחי, מרמורת. בספר תורה. וואי, אחי, תגיד, מה זה? הדף הזה, הנה, מתחתיך. בראש הזה. וואו, וואי, מטורף. חייבים לספר לאביך איזה חברים. וואי, ציוני. מראים את זה לכל הדמים. חייב. וואו. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself.
By any means, your enemies. שקטי שלי, כמובן. הצאתי לו כסף. נו, אפילו קרם יותר טוב. את הקרם של נבות, אוקיי? מה קרה? מה זה היה? מה זה היה? תשימו על השולחן שלי. מה, אני אוהב אותך, מה אכפת לי? יש לנו כאן שני עדים יש לנו כאן שני עדים כאלה. מה אתה? די! מה הולך? לאן נלך?